סיפור ניכר במצבו של אריה גוטליב, שנפצע שלשום קשה מאוד בפיגוע הרצחני בדרום הר חברון. היום הוא מדבר לראשונה עם כתבנו אריאל עידן, הוא משחזר שנייה אחרי שנייה מרגעי האימה במכונית, והוא זוכר כל פרט, גם את הפגיעה הקטלנית בבת שבע ניגרי, זכרה לברכה, לעיני ביתה בת ה-12. הנה הדברים שלו. חטפתי את הצור, הבנתי שכנראה אני הולך למות, זו הייתה הרגשה. ממש הולך למות, ממש אמרתי, אם אני מת, אני אעשה את זה כמו שצריך, אגיד שמה ישראל, אגיד וידוי. את הרגעים הללו אריה לייב גוטליב לא ישכח לעולם. אריה נפצע בפיגוע הקטלני בתחילת השבוע סמוך להר חברון. הפיגוע בו נרצחה בת שבע ניגרי, השם מקום דמה לעיני ביתה בת ה-12. כעת ממיטת חוליו בבית החולים סורוקה בבאר שבע, הוא משחזר לנו לראשונה את רגעי האימה באותו בוקר גורלי. אני יוצא מהבית, עובר בטומפיאדה של היישוב, מחכה שם בת שבע ניגרי והבת שלה. הבת שלה מתיישבת מאחורה, היא מתיישבת מקדימה, ואנחנו יוצאים מהיישוב. כמה דקות לאחר מכן, אריה שומע ירי כבד ומבין שהם נמצאים במוקד המטרה של המחבלים. ואני מרגיש שאני חוטף איזה זפת חזקה, כאילו בצד של הפנים. זה כאילו משהו שמטלטל אותך בצורה קיצונית. לא הרגשתי פגיעות מסוימות, הרגשתי פשוט זעזוע מטורף מהצד. ישר הבנתי שירו עלינו כי שמעתי את הרעש. הסתכלתי בצד ימין, ראיתי את בת שבע, ראיתי שכבר היא הייתה נראית לא טוב, שהיא לא איתנו. אריה מגלה נחישות רבה, ולמרות פציעתו הקשה, דימום חמור מגופו ורסיסים שאפו לכל עבר, הוא פותח בנסיעה מהירה למקום מיושב. אז החלטתי שאני ממשיך קדימה. ידעתי שאני לא אשרוד עד קריית ארבע, אבל אמרתי, אני אסע עד שאני אפגוש יהודי על הציר. שם איזה 200-300 מטר, אחרי הכיכר השנייה, יש שם עבודות של מקורות. ותקנים שם איזה צינור מים, ויש להם מאבטח שעובד איתם קבוע. אז מיד עצרתי בצד. יומיים חלפו מפיגוע הקשה, אריה הולך ומחלים ומצבו משתפר, אך את המחזות הקשים שראה ואת הצעקות ששמע, הוא לא ישכח לעולם. משאירה לי על הקו עם מדה. והם שואלים אותה, איפה אתם? היא לא ידעה להגיד, היא הייתה כבר התחילה ממש, לא הייתה מרופסת. אמרתי, תגידי, אנחנו בצומת הכבשים. אז היא אמרה צומת הכבשים, והיא ממש התחילה לבכות, ראתה את אמא שלה, צעקה, אמא. אני מסתכל על בת שבע, אני ישר, אני מבין שהיא לא איתנו, היא חטפה כמה כדורים בראש, בצוואר. והיא לא הגיבה, ממש הבת שלה צעקה לה, אמא, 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 והיא לא הגיבה. אריה עדיין מאושפז בבית החולים סורוקה בבאר שבע, ויש לו מסר לממשלת ישראל. אנחנו דורשים מהממשלה ובעומד בראשה לא להקל ראש בטרור הפלסטיני. כן, ככה פצוע קשה, ואנחנו מאחלים לו כמובן החלמה מהירה.